אז החלטנו לעבור למקום פחות יקר, ברחוב קטן בצד השני של הכיכר. בדצמבר תל אביבי מפלח וקר, ושנינו התחלות חדשות 1980, ארוחות מוכנות, מסעות מתוכננים, העולם והאושר נכנעו ושכבו לרגלינו. לא היה בעולם דבר שיפריד בינינו. קמת מוקדם והלכת לדירה החדשה, להזיז ארגזים, לדבר עם האישה, ואני עוד ישן עם טרנזיסטור קטן שהבאנו. ואז לוסי in the sky טלטל אותי לקום, a day in a life, קפה מהקומקום, וקריין שנשבר כשהודיע שלנו איננו. ומותו כמו חייו סימן חייו